טוב, אתמול שוחחנו עם אנתרופולוג, שיחה מרתקת. שמעתי. שמעת? לגבי באמת, לגבי באמת הסיפור הזה של הנערים שאנסו את אותה ילדה, אבל אנחנו יצאנו מתוך השיחה לכיוון, אגב הם כולם שוחררו הלילה, שמעת? עוד לא, אבל למעצר הבית, אבל גם זה היה בדי ברור, לא הייתי ישן בשקט גם אם היו עושים עוד כמה לילות בבית המעצר. אני אומר לך דוקרי, לא מעניין אותי שבני 14, למרות שאני מציע תמיד, גם כשאדם חם ומבעבע, לתת למערכת המשפט, למערכת החוק, לטפל בעניינים, כשאנחנו לא מתייצבים בתור לינצ'אים. כן, אני כבר נגיד שבינתיים אני לא מתרשם. לא, אבל אני אומר הטיפול. חכה עם החבל, נתלות. עזוב, זה... לא, באמת, מי שמאמת, אתה יודע, ואני תמיד אומר דווקא הימין הוא כזה. מי אתה מאמין בחוק? תאמין בחוק הזה. נכון, אבל אם אנחנו נכנסים לנושא אחר, בתי המשפט צריכה פה איזו דחיפה. ו-SMS הוא מסרון, היא מוסרת. אל תגיד SMS. כן, ברור. רגע. מסרון ולא דעת טקסט וכולי וכולי. אבל רגע, הסיפור הוא כזה, התחלנו לדבר, ואז התחלנו לדבר על מסכים. הוא אמר שיש בעיה. הילדים היום גדלים לתוך מסך. כל הזמן מסך. הם רואים טלוויזיה, הם בטאבלטים שלהם, הם בסמארטפונים שלהם. ילדים מביאים את זה לבית ספר. הוא אומר, עשו ניסיון באחד הבתי ספר שאסר על הכנסה של טאבלטים וסמארטפונים. הוא אומר, בהפסקה, הילדים יושבים, לא יודעים מה לעשות. הם לא יודעים לצאת, שחק כדורסל, קלאס, גומי. לא, עזוב, הם לא כאלה, הם טומטמים. לפחות לא, אולי עוד 30 שנה זה המצב, אבל היום אתה... עזוב, זומבים, יכול... אנשים יושבים בערב, בעל ואישה, ואומר, והם מתקשרים, כאילו מדברים, והם בסמארטפונים. שמע את זה ידיד הטוויטר והפייסבוק שלי, רובי גורדון, ושלח לי מאמר שהוא כתב. אמרתי, מאמר טוב. וגם ידיד טוויטר. וגם ידיד טוויטר. אם אנחנו יכולים כבר לשלב, אתה יודע, שתי חתונות על רב אחד, אז הרב רובי גורדון, שהוא לא רב, אבל בוקר טוב לך. אהלן, בוקר טוב. רחוק מרב. רחוק מרב. אוקיי, בוא תסביר, מי שלא קרא את המאמר, קודם כל איפה הוא מופיע, אני מתנצל, שכחתי עכשיו את המיקום המדויק של... יש לי בלוג, איזושהי מסגרת שקבעתי לעצמי, בגלל שאני קשה לי מסגרות, אז הכרחתי את עצמי, אני יושב, כותב כל יום חמישי, אני מפרסם איזה טור אישי כזה, לפעמים מעניין, לפעמים פחות. וזה בבלוג אישי שנקרא הטור של רובי גורדון. ואגב צריך להגיד, כי בטוויטר אתה מצחיק מאוד, ואז שווה לאנשים להיכנס, אתה יודע, למרות שזה תחרות, אני כאילו לא אוהב לתת לבעלי טורים, לתת להם מחמאות, אבל הוא כותב מצחיק. רובי, כן, מה, בוא תפריך את הטענות שלנו. שמה, קודם כל, אני רוצה להתרחק מהעניין הזה של הסיפור של האונס. בוודאי. וכל זה, אתה יודע, זה לקחנו את זה רחוק מדי, זה לא קשור, ו... גם העניין הזה שילדים לא יודעים לשחק בבית ספר, בוא לא נגזים, אני עובר ליד בתי ספר, יש לי אחיינים גדולים בבית ספר יסודי, ואני רואה... לא שקט במיוחד בחצר, כן. הכל בסדר. אוקיי. אבל בכל זאת, תראה, אני חושב, תמצאתי את זה איכשהו בביטוי הזה שאנחנו מכינים את הילדים למלחמות שלנו, רק בשם הנוסטלגיה היפה שלנו. אנחנו, העתיד... הוא זה, העתיד הוא טכנולוגי, והוא יהיה יותר טכנולוגי, ואנחנו אפילו לא יודעים מה הוא יהיה. ולמנוע מהם את זה, או לא לתת להם את הכלים להתמודד עם זה, זה לדעתי קצת עוול. עכשיו, אני מתעסק ואני כותב הרבה, גם במסגרת הזאת, של הטור שלי, הבלוג שלי, על כל החיבור הזה שבין ההורות ונוסטלגיה והעתיד, אני גם נהייתי הורה בגיל יחסית מאוחר, ואתה יודע, לפעמים זה נראה כאילו יש לי תשובות מאוד נחצות, אבל זה שאני כותב ומתעסק בזה זה בגלל שאין לי. אז... לא, אבל אז לאן אתה חותר? אתה אומר בעצם מה? אתה רוצה לאפשר את זה באופן חופשי, לדחוף אותם לעבר הטכנולוגיה? אני מסכים איתך שצריך להכין אותם גם לחיים האלה. אוריינטציה טכנולוגית ברור. כן, אבל איפה העולם הרגשי? שהוא עיקר האדם. יש לך ילדים, הילדים שלך הם קטנים, נכון? הילדה שלי בת שנתיים. אין פה, זה לא במקום, זה לאן אני חותר. אנחנו הדור של השחור לבן, ואנחנו הדור של שאומר האינטרנט יהרוג את הפרינט והטלוויזיה תהרוג את הרדיו וכל מיני דברים כאלה. שום דבר לא הרג, הרג, עזוב, לא נכון. בזה אני חולק עליך. את תעשיית המוזיקה הוא שינה באופן דרמטי. למעט באמת בודדים, הרוב מקוששים פרנסה, כי זה שינה לחלוטין. את תעשיית הטלוויזיה הוא גם משנה, וזה, יהיו לזה השלכות. נכון, הוא משנה, הוא לא הורג, הוא משנה, הם מלמדים בבית ספר? אני שואל, האם מלמדים בבית ספר ילדים לא לגנוב? הרי כולנו גנבים, כל אחד שמאזין לנו, כמעט כולנו, אנחנו גונבים מוזיקה, אנחנו גונבים סדרות. האם מלמדים בבית ספר, מה זה תרבות
הדיגיטלית, איך לחיות עם הזהות הדיגיטלית שלנו. לא, כי אני חושב שאין עוד אתיקה. רובי, יש אתיקה של תרבות דיגיטלית, מישהו כתב על מישהו באמת, הרי בהתחלה, אני אגיד לך, יש לי תמיד ויכוח, היה לי בינתיים הוא מסכים איתי עם ידידי הטוב, אהובי, דרור פויר. היה ויכוח על זכויות יוצרים וכולי, והוא כמובן היה בקצה השמאלי, אומר, אין כזה דבר, הכל פתוח, הכל... ואמרתי לו, עוד בזמן אמת, לפני 10 שנים, אני... גניבה זה גניבה, גזל וגזל, אין אתיקה, בקומוניזם של האינטרנט זה בולשיט, כי בסוף מה שקורה זה שגוזלים פרנסות של אנשים. אין אתיקה, אני בזמנו כתבתי לאיזשהו אתר מגזין אינטרנטי שזל בשם קונספציה, סדרת מאמרים על המוסר בעולם הדיגיטלי, זה דבר שרק הולך ומתהווה בכל מיני אספקטים, ואין, גם רוב מה שכתבתי כבר לא רלוונטי, כי הדברים האלה משתנים מהר מאוד, אבל שם המשחק לדעתי זה פרופורציה, זה לא אחד במקום השני, זה אחד מתווסף לשני, אנחנו ממשיכים להרחיב את העולמות שלנו, ושלא תבינו, זה לא שהילדה שלי יושבת כל היום, משחקת רק בטאבלט. אבל היא קטנה, הנשמה שלי, כשתגיע, אתה יודע מה הבעיה עם הילדים, אני אגיד לך מה, כשאנחנו, אני אגיד את זה למרות שאני בתחנה, ואני אגיד את זה בזהירות, אנחנו ילדים, אז הדבר הכי גס שחיפשנו לראות, היה את העמוד הזה לאישה, אצל סבתא שלי היה לה לאישה, אז היה עמוד כזה עם תמונות של פפרצי, עם תמונות טופלס. היינו הולכים לצפה רק בשביל זה. בדיוק. היום כל עולם המושגים שלהם מעוות, כי בוא נגיד את האמת, הפורנו באינטרנט, ילד מספיק יקיש בגוגל, למעט, אתה יודע מה, אפילו אחרי כל המחסומים, כי בסמארטפון אימן את זה, ופתאום אצל חבר, ואז הוא נחשף לדברים שהתפיסה שלו לגבי מיניות, נכון, היא מעוותת אבל, לחלוטין. אבל זה מעוות, אבל זה מה שיש, עם זה אנחנו צריכים להתמודד, עם זה אנחנו צריכים ליצור את האיזון וללמד את האיזון. הרי מה זה הורות? אנחנו כל הזמן מלמדים גבולות ומלמדים איזון ובונים את האיזון יחד איתם. ואפילו עם דברים כאלה משוקצים כמו האינטרנט והסמארטפון והטאבלט. עזוב, אני לא אמרתי, אל תכניס לי, אני לא אומר משוקץ, אני אומר זה... יש גישה אחת של הגישה החרדית, הגישה החרדית אומרת בוא נתנתק מזה לגמרי. אגב, יש גישה פילוסופית, אלן דה בוטון כותב שצריך צנזורה, פילוסוף לא יהודי, אנגלי, הפורנו באינטרנט וחלק מהדברים דורשים התערבות רגולטורית כדי לעצור את זה. יכול להיות שאני מסכים עם זה, אבל תשמע, יש גם אנשים, אתה יודע, בואו לא נלך לחרדים וזה, יש אנשים שהולכים לחיות במערה בלי חשמל ומגדלים אפילו ילדים ככה בבוט וטוב להם והכל בסדר. אני חושב שהטכנולוגיה היא כאן ואני רוצה שהילדה שלי תדע טכנולוגיה, אני רוצה שזה יהיה העולם שלה, אני רוצה שהיא תצליח בעולם כמו שאני מכיר אותו. וזה לטוב ולרע, וצריך לדעת לעשות את האיזון, צריך לדעת איך להשתמש בכלים האלה, ואתה יודע מה, יותר, הם ילמדו אותנו יותר מה שאנחנו נלמד אותם. נכון, אתה צריך לתת לגישה לטכנולוגיה הזאת, מצד שני, אני כהורה קצת יותר ותיק ממך בפזם של השנים, אומר שכשהביתי הגדולה היא ב9.5, צריך לתחם את הדברים האלה בזמן. הם רואים אותנו, גם איך אנחנו המבוגרים כבר מכורים לזה, הם גם, יש להם מגנט שמושך אותם תמיד לכל משהו מסך. אנחנו עושים בשעות, שעות, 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 יש שעות. ולכן, אם אתה מגדיר את זה, זה... שעות ומקומות ומה מותר ומה אסור ולאזן את זה יחד עם פעילויות אחרות וגם זה נכון, לדעתי קשה, ומאבק, נכון שכולנו אבל זה המאבק רובי, שלנו, אין מה לעשות. כולנו צחקנו על רזי ברקאי שאמר תביא את המנהל של האינטרנט, אבל כן צריך סוג של רגולציה במיוחד בנושאים כמו בנושאים כמו פורנו ואלימות. יכול להיות, אתה יודע מה, ועד שתהיה רגולציה כזאת אז בוא אנחנו כהורים נהיה הרגולציה של הילדים. אני בינתיים כן, אבל לא תמיד, אבל אתה לא נמצא שם 24 שעות, אתה נכון. אבא צעיר, אני אומר לך, אני גם לא נמצא 24 שעות להגן עליה שהיא לא תקפוץ לכביש. לא, אבל זה שונה. אני חושב, לא, בקטע זה סגל הוא צודק. ילדים יודעים לא לקפוץ לכביש ולא לקפוץ מהגג. ממש לא, ממש לא. ילדים, אם יש להם משהו, אם רואים חתול בצד השני או משהו, או חבר בצד השני, הם יקפצו לכביש. טוב, יש לנו פה ויכוח גדול, אבל זה לא שאני בעד צנזור, כאילו אני מתנגד מתוקף לצנזור, ברמה הפנימית, אבל יש פה כבר הגזמות שבאמת אתה אומר כאילו, זה ממש פוגע בנפש הרכה של הילד, אין מה לעשות, גם בנפש שלנו אגב, ומחקרים עוד יוכיחו את זה, המהפכה הטכנולוגית בכל מה שקשור במיניות עשתה נזקים שאנחנו עדיין לא יודעים עד כמה. אני מסכים איתך, אבל אי אפשר להתחבט, אז בוא נסכים, בוא נסיים בהסכמה. רובי גורדון, תודה רבה לך. בכיף הראל.